בית ספר בסיס לאומנות מציג שיחות על אומנות ישראלית. כותב ומגיש יאיר גרבוז. שלום. יום אחד ביקרתי במוזיאון לאומנות באשדוד בחברת כמה מטובי המתבוננים שבקרבנו. באחד החללים נתלו כמה ציורי פנדה תנים מאוד של אריה ארוך. ליד אחד מהם נעצרנו כולנו, כאיש אחד אמרנו בפליאה, יא, כמה שזה מזכיר את מרק שגל. זה מוזר, כי כאשר הוצגו לראשונה הציורים הללו, איש לא היה מזהה בהם דמיון למרק שגל, ואם מישהו היה בכל זאת עורך השוואה כזו, היו משתיקים אותו בבוז, והאריה ארוך עצמו היה כועס עליו מאוד. באותו ביקור באשדוד, הרגשתי שהוא רם מסך הברזל שהסתיר לנו חלק מעברנו, וכבר מותר לנו, ואף רצוי לנו להתעניין גם בצייר יהודי שמצייר את העיירה היהודית ואת אנשיה. ארוך היה ראשון המשרבטים באמנות הישראלית. הוא היה מודרניסט לעילה, ויחד עם זה הוא היה היהודי שבין ציירי מדינת ישראל. הוא לא עסק במושאים יהודיים, לא זקן ולא פאות ולא צריף בית הכנסת המת ליפול, אבל אילו הצייר היהודי חיים סוטין היה מקשקש, הוא היה מקשקש כמו ארוך ואולי גם ההפך. ארוך צייר כמו שכותבים וכמו שקוראים וכמו שלומדים וכמו שמתווכחים. נדמה שאפשר לדמיין אותו מחזיק את מצחו בכף ידו ומזמזם ניגון. הוא שרבט כאילו יושב ליד שולחן. זה שרבוט מאורהר ומזומזם וכינורי. הקומפוזיציות שלו יכלו להזכיר דף גמרא, או במונח בין זמננו דף ויקיפדיה באינטרנט. ציורים נבנו עם הערות שוליים ופרשנויות ולינקים. ארוך אהב מאוד את שולי הציור, איפה שהלמדן כותב לעצמו הערות. הוא נשאב לפינות, הוא יצר פתקים. אריה ארוך היה גם אחד מראשוני המתיילדים באומנות הישראלית. אין ספק שהוא הכיר והעריך את ז'אן דובופה הצרפתי. ארוך הכניס לאומנות מושגים ומראות שאינם מתאימים להגדרת המושט, וגם לא להגדרת הפיגורטיבי. הם מתאימים להגדרה קונקרטי, מסוים, משהו. הם מתווים צורה הנושאת כוח ופוטנציאל דימויי. הוא גם היה בין הראשונים לערב בין השפות ולאמת ביניהם. הוא הכניס לאמנות השימוש בטקסטורות, בכתב, בטקסטים ממשיים, וגם שימוש בחפצים מצויים. אין ספק שאריה ארוך היה האינטימיסט שבין המקשקשים במרכאות, וגם בין הראשונים שהתעניין ביצירתו של מרסל דושאם ובמושג רדי מייד, והושפע מבשורת הציור המושגי. ארוך נולד ב-1908 בחרקוב, הוא עלה לישראל ב-1924, למד בבצלאל ואחר כך למד בפריז. הוא הצטיין ביצירת ציורים איקונים, בין הבולטים שבהם אוטובוס בהרים, האוטובוס האדום, הנציב העליון ורחוב אגריפס. הצייר רפי לוי הושפע מאוד מאריה ארוך, אבל היה שונה ממנו באופן קיצוני ומשמעותי. לאריה ארוך אף פעם לא התייחסו בבוז, לא ישימו אותו בשרלטנות, ולא צעקו בפניו בגדי המלך החדשים. לעומת זאת, רפי לוי היה קונטרוורסלי, הילד הרע של הציור הישראלי, הפרחח עד יום מותו. תמיד ובכל מקום צעקו לו, כל אחד יכול לעשות את זה. גם הילד הקטן שלי יכול לקשקש ככה. האמת היא שהתגובות הללו, ככל שהיו לא נעימות, לא היו כישלון, אלא אחד מהישגיו המובהקים של רפי, והוכיחו באופן אבסורדי ומעניין כאחד, שלקהל הרחב יש אינסטינקטים נאורים למדי. השרבוט הילדותי של רפי לוי אכן צועד על סף תהום הכלום. הוא לא מפגין וירטואוזיות ואינו מסבר את העין. בהתרסה הוא נהג לומר, מאחורי הציור שלי מסתתר קיר. הוא חשש להסביר ולנתח את ציוריו, שמא יגדיל הדבר את אי ההבנה. והציור יתפס באופן אילוסטרטיבי. הציור של אבי הוא בריאתי לחלוטין, הוא מזכיר בכל רגע שיצירה מתחילה מתוהו ובוהו, וכדי להתחדש היא צריכה ליצור את התוהו ובוהו מחדש. בשונה מאריה ארוך, רפי לוי, יליד 1937, היה צבר תל אביבי, חילוני, בוטה, פסקני, מהיר, זזיתי. בטמפרמנט שלו הוא היה קרוב הרבה יותר לאביב האורי הסוערת והנסערת. אם אמרתי קודם שאריה ארוך היה כינורי, אז לרפי לוי היה אופי של צ'מבלו. לא הפגנתי, לא מרגש באופן מיידי, ישיר, לא סנטימנטלי, דורש מאמץ והבחנה דקה. לא מרשים אלא משפיע, מתפענח באיטיות ותמיד,
תמיד משאיר ספק. כל ציור של אבי היה כמו ראשון וכמו אחרון. הוא צייר בגרפיט על דיקט, לפעמים מצא חשוף, לפעמים מחוסה צבע. הוא הרבה להשתמש בלבן ובוורוד, ושניהם הפכו למסמלים את עבודתו. הוא הכניס לאמנות המקומית את הקומפוזיציה הניגודית, החזקה, המאמתת, המביכה, שנשמעת כמו מפגש של מצלתיים. הוא ניגש לציור כמו כלב שמסמן טריטוריה, נוגע בפינות, קובע מרכז, מטיל טיפות, מסרטט שבילים. רפי לוי היה מוזיקאי במקצור. הוא למד ניצוח וקומפוזיציה, ודווקא באמנות פלסטית היה אוטודידקט. אי אפשר להפרידו מהמוזיקה, אך מילים טובות להסביר את הקשר בין המוזיקה ובין הציור עין. הוא לא צייר מוזיקה ולא צייר את השפעת המוזיקה, אבל להרגשתי הציור שלו משמיע קול. הוא משמיע את קול המסע של העיפרון, את החריקה, את המחשבה, את ההחלטה, את החרטה, את הגמגום. רפי לוי הציב את הרישום במקום חשוב, וגם את מפגשו של הקו בקטם ובמשטח, ואת שניהם יפגיש לעתים קרובות עם הקולאז', עם ההכרזה. כמו הקהל, גם הוא נצמד לשאלה הכואבת, מה אומנות ומה לא אומנות. לוי היה גם מורה, והעיתונות נהגה לחנותו גורו. הוא היה מורה שלי, וממנו אני מקווה שלמדתי אומץ ויכולת לצאת למסעי רישום וללמוד את הדרך מתוך ההליכה בה. רפי היה האמן המרכזי שסביבו נסע בתערוכת דלות החומר כאיכות באמנות הישראלית שעצרה שרה ברייטברג במוזיאון תל אביב בשנת 86. בשנת 2002 נערכה לו רטרוספקטיבה במוזיאון ישראל שעצרה שרית שפירה. לוי יצר גם סרטי סופר 8 מילימטר, עצר תערוכות וייסד וארגן את קבוצת 10 פלוס. הוא נפטר בשנת 2007. האזנתם לפודקאסט הבסיס, פודקאסט האומנות של בית ספר בסיס לאומנות ורדיו תל אביב.